רעננה תיקוף את השער שמימין במחצית הראשונה בלויטה. מחזור 28. ברגל מחכה בדיוק לזמן הנכון, שורק ויעקובוביץ' עם כדור ראשון. כפר סבא תתקוף את השער של אריק ינקו, אחד העוגנים הגדולים שיש לרעננה. כדור של איציק כהן. הנה איילה נשלח אל הכדור. סבא מגיעה למשחק הזה אחרי שני משחקים רצופים שבהם היא לא מפסידה, שזה דבר מאוד נדיר בעונה הזו של הירוקים, ואחרי תיקו 0-5 העונה מתוך 27 משחקים, כמעט 20%, אבל זה כלום לעומת רעננה שלא הבקיעה, שים לב אלון, ב-16 משחקים העונה. מתוך 27, 16 משחקים הסתיימו בלי שער לרשת של היריבה, זה המון. פשוט מדהים, נתון מדהים. זה אומר שבשאר המשחקים יבקיע שער אחד למשחק. יותר? קצת יותר. קצת יותר. כדור של כפר סבא על הכיוון של רן יצחק. מצד ימין ליאור לוי. מצד השני אליקים. והנה חיים סילבס, בעונה הבאה במקום אחר, כנראה. איילה, מפספס, הכדור הזה של סימוביץ'. אליקים בצד שמאל רוצה את הכדור, וזה בראון. ושוב סימוביץ' הולך את הכדור הארוך ואת הכדור המצוין, והנגיחה הולכת כמעט פנימה. איילה, איזה מבצע. יופי של מהלך של כפר סבא. בלם נותן כדור ארוך, איילה בתנועה אלכסונית, משאיר את כולם מאחור, רואה את השוער, את ינקו טיפ-טיפה בחוץ, מנסה עם הראש לתת נגיעה אחורה, אבל הכדור שלו היה קצר מדי וינקו קרא את המצב הזה. אבל כפר סבא טובה יותר בפתיחה, הנה... שוב ניסיון ללכת קדימה ועבירה. זה הולך לאחור. עכשיו איציק כהן מאבד את הכדור. בעונה שעברה כאן בלויטה זה נגמר ב-0-0. דווקא זכור המשחק הראשון בין הקבוצות בעונה שעברה. זה נגמר ב-2-2 אחרי שריף מסיקה כבש פעמיים. רעננה יש בתוספת הזמן עם שני שערים של ממדו צ'אן ושל נימני שנמצא כאן על קר הדשא. הנה התקפה של כפר סבא. וואו. תצעוד ראשון לאליקים. ברגר מזהיר. אליקים בכלל לא מתווכח. כן, אליקים נתן כדור לא טוב, ולאחר מכן ניסה לתקן את הטעות שלו, אבל הגלישה שלו הייתה מאוד מאוד אגרסיבית. איחור גם לכדור. יכל לעמד מול נימני, לא היה קורה שום דבר, היה מעכב את המשחק. חבל בדקה כל כך מוקדמת לקבל כבר כרטיס טוב, זה מוציא את העוקץ ואת האגרסיביות שלו להמשך המשחק. רעננה תתחיל מאחור עם עידו לוי. בראון, יעקובוביץ',
וזה הולך אל נימני. ניסיון לא מוצלח של חוגי, בראון מנסה לצאת מזה, בראון הכדור הזה יהיה של סימוביץ', וסימוביץ' מחפש ומוצא, אני לא יודע אם הוא רצה את זה, אבל הוא נתן כדור נהדר לצ'יבוטה שכבר מצליח לאבד, ועכשיו בנימין, וגם בנימין מאבד, וברגר נותן לזה לרוץ, וטוב שכך. והכדור הזה עכשיו נשלח, ובואו נראה את המהירות של רן יצחק. רן יצחק יגיע, לא יגיע ראשון. כמעט כמעט רן יצחק. כן, הגנת רעננה עומדת גבוה, מחכה שהשוער של ינקו יסגור את הפער, אבל למזלה של רעננה, השוער שלו באמת הצליח ברגע האחרון. כדור של נימני, כדור לא רע בכלל, ובואו נראה את ההמשך, רע. והנה שוב רן יצחק נשלח על הכדור הזה של ינקו. בנימין, בינתיים רעננה לא מצליחה להניע כדור, עכשיו היא אולי עושה את זה, אולי, אולי, גם עכשיו לא, ויש עבירה. לפי הדקות הראשונות, אנחנו כבר בדקה השביעית, כפר סבא הרבה יותר נחושה. פה אנחנו רואים את המצב האחרון, כל תשומת הלב של שחקני הגנת רעננה לכיוון המוסר, לא מסתכלים, כניסה אלכסונית מעולה של איילה, הייתה לו את האפשרות להשתלט על הכדור אפילו בחזה, הוא היה עושה את זה והיה מוצא עם עצמו לבד מול ינקו, מזל גדול לרעננה. סבא הולכת שמאלה, שוב אליקים חופשי, עכשיו מקבל את הכדור. צ'יבוטה רוצה. וצ'יבוטה מוסר לא טוב. סימוביץ'. עכשיו בנש. יעקובוביץ'. הכדור של רן יצחק? לא. אבל הפתיחה האגרסיבית של כפר סבא, זה נראה טוב מבחינתה. זה נראה טוב מבחינת האגרסיביות, זה נראה לא רע מבחינת הנעת הכדור. הכדורים לא נבטאים סתם, אלא מדויקים במסירה שלהם, כדורים חזקים, חדים על הדשא, כמו שאומרים. ולכן כפר סבא מצליחה לשלוט בקצב המשחק. רעננה כמובן ידענו שהיא תחכה מאחור, היא תחכה להזדמנות שלה, ואמרנו יש לה שחקנים מאוד מהירים בחלק הקדמי. הולכים אל בראון. הוא פוגע בשבתאי. והנה היציאה קדימה. תראו את היציאה קדימה של ליאור לוי, אבל הוא לבד והוא מסתבך. ושוב, קבלת ההחלטה האחרונה לוקה בחסר בכפר סבא. אולי רעננה תראה לנו איך עושים זאת נכון. אבוחצירא שולח את הכדור הזה שמאלה. שלושה בהתקפה של רעננה, עכשיו כבר ארבעה. אבוחצירא רוצה בחזרה. והכדור הזה עם הרגל של בראון, וזה הולך החוצה. טוב, אז בשני הצדדים קבלת החלטות זה לא הדבר הכי חזק, הכי טוב. ראינו מצד אחד את ליאור לוי עושה תנועה טובה עם הכדור, מכדרר טוב, בלי תנועה של אף שחקן בחלק הקדמי לפתוח לו, לעשות לו אופציית מסירה. וכאן ההפך, קליבת היה עם הכדור, כדרר, היו לו כמה אופציות מסירה, ניסה דווקא לבעוט, קבלת החלטות לא טובה בשני הצדדים. חוגי. הכדור הזה מסתיים עם עוד ניסיון כפר סבאי להתחיל משהו.
איציק כהן. הכדור הזה יהיה. לא יהיה. סימוביץ' מנסה. אולי רעננה תתחיל התקפה ראויה. הכדור של שבתאי. שבתאי מחליק. והיציאה קדימה. סימוביץ' עכשיו יעקובוביץ' לוי מנסה, מצליח להרחיק עשר דקות במשחק הזה, בינתיים רעננה עסוקה בעיקר בהרחקות. רעננה קונה תיקו במשחק הזה, מחבקת את התיקו, לא רוצה לעזוב אותו. אולי עכשיו אליקים. כדור שהולך אל איילה. כפר סבא עם ליאור לוי, 17 שערים מלבד, כבשה כפר סבא העונה, זה שלושה יותר מרעננה, והיא רוצה יותר. ועכשיו הכדור של איילה עולה, צ'יבוטה מגיע, אבל לא מצליח לנפק את הכדור עם הראש. עוד ניסיון, צ'יבוטה לא מצליח לעבור. בראון, ובראון כמעט מאבד, אבל לא. טל בן אש. הנה בראון. ובראון לשום מקום. כדור ארוך אל חוגי, אליקים ראשון. אלי צ'יבוטה. יש עבירה. יש פה הליכה בשביל לעשות את העבירה. כמובן העבירה היא לא כל כך חמורה, אבל יש פה מהלך לעצור את הכדור, את המהלך הזה. שוב איילה, כפר סבא לוחצת, נכנסנו לדקה ה-15. הנה צ'יבוטה, צ'יבוטה משאיר את הכדור הזה ליצחק, ויצחק מקפיץ את צ'יבוטה, והכדור הזה בידיים, שוב של ינקו, אבל... בסוף איכשהו הם יעשו מהלך נכון, אולי, לא בטוח. תשמע, במהלך הזה היה דאבל פסטוב בין יצחק לצ'יבוטה, וברגע שצ'יבוטה נכנס בתנועה אלכסונית, אליקים חייב היה להיכנס בתנועה אלכסונית. אם הוא היה מאמין שהוא יכול להיות במצב הזה, הוא היה מגיע לפינה הרחוקה ויכל לקחת את הכדור הזה. הנה שבתאי. ועכשיו בבייב. בבאי משאיר את הכדור, רוצה אותו בחזרה, לא מקבל בחזרה, חוגי. ירדן כהן.
עוד ניסיון שהולך החוצה, אבל רעננה ניסתה משהו. אפשר לקרוא לזה סוג של ניסיון. הכל יחסי, אתה יודע. הנה ההזדמנות הקודם, אנחנו רואים פה את אליקים פה מחכה בפינה הרחוקה, וברגע שיש פה את הרמה הוא חייב להצטרף. יש לו כל כך הרבה שטח שאם הוא היה מאמין בעצמו יכל אפילו לקחת את הכדור הזה, אבל הוא לא האמין כל כך, חיכה, הסתכל על הכדור מרחוק, והזדמנות נוספת הלכה לאיבוד. אנחנו כבר בצד השני, כפר סבא משחקת מהר, אבל שוב לא מדייקת. שוב ליאור לוי לא מדייק, אבל מצליח להגיע מהר כמגן, כשחקן הכנף, להגיע מהר מאוד לרחבה של רעננה. כן, אמרנו, שלושה בלמים נותנים חופש לשני המגנים, הוא מצד אחד, אליקים מצד שני, חייבים לתמוך ללא הרף, יש להם שלושה שחקנים טובים ומנוסים ומהירים בחלק האחורי. כפר סבא חייבת את כל התמיכה של כל השחקנים כדי ליצור יותר אופציות מסירה בחלק הקדמי. שלוש שנות וחצי בילה אלי כהן ברעננה, העלה אותה אל הליגה הבחירה, יש לו מניות במועדון הזה, אבל אלו מניות היסטוריות. עכשיו הוא רוצה להשאיר את כפר סבא בליגה. הניצחון כאן יכול קודם כל לעזור לו, ובעיקר להכאיב לרעננה ולסבך גם אותה. יעקובוביץ', כדור לא מדויק שהולך החוצה. כן, יעקובוביץ' נתן כדור עם מחשבה טובה, אבל היה צריך לתת עם החלק החיצון שהכדור הסתובב כלפי פנימה ולא לצאת החוצה. תנועה של צ'יבוטה היא תנועה טובה. בו חצרה החליק את הכדור שם. שבתאי. סימוביץ'. מופעל. כל פעם שאחד ממובילי הכדור של כפר סבא, סימוביץ' או יעקובוביץ' מקבלים את הכדור, יש התנפלות של שחקני רעננה לכיוון מובילי הכדור האלה כדי למנוע הולכת כדור. הבעיה שהכדורים מגיעים הצידה ומדלגים על הכישור, שם יש לרעננה כרגע בעיה. ובואו נראה עכשיו את ההתקפה של כפר סבא עם צ'יבוטה. צ'יבוטה משאיר את זה לרן יצחק. רן יצחק יכול לבעוט מכאן, לא מצליח לבעוט. סימוביץ', כדור חזק של סימוביץ', היה לה עם כדור אל המרכז, ועכשיו הביתה של יעקובוביץ'. כמעט כפר סבא מתקרבת. כן, כפר סבא מתקרבת, עושה פעולות נכונות, משחקת מהאגפים, גם איילה מצד אחד, אבל הכדור החוזר הזה של יעקובוביץ' עם רגל שמאל בלי לעצור את הכדור, ביתה נהדרת, שטוחה, הולכת לכיוון הנכון, אבל ינקו בהצלה טובה. הנה הכדור של יעקובוביץ'. מחר, אשקלון מול אשדוד. בשמונה ורבע, דרבי דרומי לוהט. סוג של משחק עונה עבור אשקלון. בהחלט, כל אחת מקבוצות התחתית, כאלה שמסיימות את הטבלה כמובן, גם אשקלון, גם כפר סבא, גם הפועל תל אביב, כל משחק בשבילהם הוא משחק עונה. חייבים לומר, הפלייאוף התחתון בינתיים מספק לנו את העניין. הוא מספק, וככל שהקבוצות הקטנות האלה או המדורגות למטה יותר ינצחו את הקבוצות שמעליהן, הם יסחפו אותם פנימה, ואז כל משחק לאחר מכן הופך להיות עוד יותר חשוב לכל אחת ואחת מכן. אנחנו בעד הסחף הזה. רעננה כבר ארבעה משחקים ללא שער זכות.
משחקים רצופים. אולי עכשיו זה יקרה. בבייב. השער האחרון של רעננה היה מול בני יהודה בניצחון. במחזור ה-23. והנה בא הכדור. כמה חשוב הכדור הזה הראשון שיוצא לכיוון התקפה מתפרצת, אם הוא לא מדויק הכל הולך לטמיון, חייבים לפחות שני פסים שיגיעו לכתובת שלהם כדי להתחיל התקפה מתפרצת. הכדור של חבשי, חוגי ליד נימני, נימני עדיין עם הכדור, מחפש עזרה, מבייב שולח את זה ובתוך הרחבה, אין פנדל, יציאה קדימה עכשיו של כפר סבא, רן יצחק מנסה, לא מצליח, חבשי הצליח, והכדור עכשיו של שבתאי, אבל רן יצחק על הדשא, פגיעת ראש, המשחק נעצר. לא, לא היה שום דבר, יש פה אמנם הידיים של איציק כהן על... תשמע, יש פה דחיפון, לא? לא חושב, אני חושב שאיציק כהן עומד מאחוריו, זה נכון, אבל אין פה דחיפה של ממש שתגרום לביטת עונשין מ-11 מטרים. המשחק מתחדש, בנימין, אל נימני. חוגי, שוב, עדי נימני מחפש עזרה ולא מוצא אף אחד, ועכשיו פר סבא קדימה עם צ'יבוטה, האלה נשלח אל הכדור והאלה יגיע, לא יגיע, ינקו במקום. שוב מחשבה נכונה של צ'יבוטה, תנועה טובה של איילה, אבל הכדור לא כל כך מדויק. חוץ מאיילה אנחנו לא רואים עוד תנועה לחסונית של עוד שחקן שייצור איזה אופציית מסירה למצב הזה שצ'יבוטה ניסה להכין, וזה מעט מדי לקבוצה שרוצה להפקיע שערים. בבייב חוץ לרעננה שעברה נדמה לי את גל הלחץ של כפר סבא, עכשיו היא שולטת בכדור, רעננה מחזיקה יותר בכדור, כפר סבא מנסה עכשיו לנצל את המהירות של הקו הקדמי, של שחקני הקו הקדמי. כפר סבא יותר התעייפה מאשר רעננה התחיל לשחק כדורגל, זה היה ברור שהדקות הראשונות יהיו בלחץ של כפר סבא, אבל רעננה יודעת להניע כדור, יש לשחקנים מספיק איכותיים, חלק קדמי אמרנו, זה דבר יותר בעייתי מבחינתה. הכדור עדיין במשחק. חוגי משתחרר טוב, שולח את זה לאבו חצרה, גם עכשיו שום דבר. תראו את אליקים, עכשיו צ'יבוטה. תראה, אליקים הלך משהו כמו 50-60 מטרים עם הכדור, הבעיה שלא הייתה לו כל כך אופציות מסירה, ככל שהוא הלך עם הכדור נפתחה לו קצת דרך, אבל יש גבול כמה אפשר ללכת עם כדור, חייבת להיות שוב תנועה, הוא היה מסונכן אך ורק על צ'יבוטה, איפה התנועה של החלק הקדמי מהצד השני? יובל שבתאי שולח את הכדור עכשיו. דקות במשחק הזה, הפסד מול בני יהודה היה 13 העונה של רעננה, העונה מאכזבת מאוד לסילבס, בטח לעומת העונה הקודמת. כדור על רן יצחק, עוד רעננה את כל השערים שלה
כבשה רק אחרי הדקה ה-30. אז הם מחכים? כנראה שכן. אתה גם מחכה? אני מחכה. בואו נראה, מישהו יעזור לך כאן. כדור של כפר סבא, אלי כהן, סובל, הוא נראה סובל. מי שבמקצוע הזה נועד לסבול. כפר סבא ניצחה רק פעם אחת ב-18 משחקי הליגה האחרונים שלה. זה קרה מול קריית שמונה. המומנטום הלך, כפר סבאים כבר לא ממש נראים כמו שנראו בתחילת המשחק הזה. הנה כרטיס צהוב. ליבת מקבל אותו, ואנחנו רוצים לראות את ההילוך החוזר. האם כן, עוצר את המהלך. סער, אנחנו איתך. כן, אז אלי כהן היה די מרוצה מהדקות הראשונות והפתיחה של הקבוצה שלו, מבקש מצ'יבוטה להחזיק קצת פחות בכדור, אבל כן לנסות עם הכדורים האלכסוניים לכיוונו של טל איילה, מבקש גם מליאור לוי להמשיך לתמוך בהתקפה, ומבקש מטל בנש לסגור אותו כשהוא יוצא קדימה. כדור הזה שוב יהיה כדור חוץ. דווקא כפר סבא, באגף השמאלי שלה, שבו נמצא צ'יבוטה, בו נמצא אליקים, זה האגף שהיא צריכה לתקוף, הנה. כל כך פנוי כל הזמן, הרבה יותר פנוי מהצד השני. אליקים. הכדור הזה הולך החוצה. עוד ניסיון שמסתיים בלא כלום, ואנחנו רוצים לבחור את השחקן המצטיין. כנסו לאינסטגרם של ספורט אחת, בחרו, אולי תזכו בפרס. אירופלקס, המציגה את מערכת השינה המתכווננת עם מזרן מולי ויסקואר בטכנולוגיית הקרבון. קוקה קולה, טעם החיים. Run to Success, מכללה להכשרת מדריכי ספורט. אוטוטו נכנסים אל הדקה ה-30, לא רואים את כפר סבא כמו שראינו אותה בתחילת המשחק, לוחצת. כבר התעייפו? תשמע, זה גם וגם. מצד אחד קבוצה שלא רגילה ללחוץ, התחילה בלחץ, קצת איבדה מהכוחות שלה, מצד שני הקבוצה השנייה השתחררה. התחילה להרגיש יותר משוחררת, אבל פה זה עניין של קבלת החלטות, שבריר של שנייה של חוסר ריכוז בהגנה, אלה הדברים שמביאים לשערים. וכמובן טעויות. אני מחכה לאיזה טעות. בנש, שולח את הכדור לאיילה. איילה מאבד, אבל יש עבירה. כן, היה לה מאוד מאוד זריז, יש לו תנועות מאוד מאוד חדות. גם כשאתה חושב שהוא לא מגיע, פתאום הוא שולח את הרגל או את הגוף. לא בטוח שהייתה כאן עבירה. אז האלה יהיה זה שיקח את הכדור. הסבא, בעדינות אני אגיד, לא קבוצה של משחק ראש, לא כל כך. היית עדין. ארבעה בתוך הרחבה, עכשיו מצטרף גם טל בנש, הכדור הזה, אליצי כהן. לא שבאמת היה לזה סיכוי.
תראה, אנחנו מדברים על, אנחנו מדברים על לוקחים, אבל הכדור לא מגיע לאיפה שהוא צריך להגיע. אליקים לא יגיע גם לזה. הכדור פשוט היה רחוק ממנו. והנה לוי. חצי שעה במשחק הזה. עכשיו רעננה יכולים להתחיל. עכשיו? עכשיו. או שכפר סב. סכנין, עולה ל-1-0 מול מכבי פתח תקווה, המדרדרת יש לומר. ואם סכנין תנצח, יתפתח כאן קרב רציני על המקום הרביעי. ולכו תדעו, אולי גם המקום השלישי בר השגה. ובינתיים, כמעט כן, 1-0, רעננה מתעוררת, מוחמד קליבט עושה זאת, וחיים סילבס חוגג אחרי 5 משחקים כמעט, שער ליגה, קליבט נכנס מצוין, 1-0 רעננה. אמרתי לך, מדקה 30, אנחנו עכשיו אמרתי לך, הם יכולים להתחיל. רק לפני דקה אמרת, יכולים להתחיל. טוב, אני אתחיל להשתמש בזה. תשמע, קודם כל אמרנו שרעננה מחפשת את השטחים והיא קיבלה את השטח שלה. אלי כהן יכול להתעצבן, אבל יש פה, הכדור מגיע לחוגי, איצי כהן לא יצא אליו, נותן לו את הספייס להרים, ואז קליבט שמכסה מהפינה הרחוקה, מגיע לפינה הקצרה, אף אחד לא שומר עליו, שם את הרגל כמו שצריך, לא רואה אותו מאחוריו. סליחה, מי ששמר עליו שם זה בנש, שלא רואה אותו מגיע מאחור. שחקנים שמרוכזים רך ברמה, לא מסתכלים לאחור, אם יש שחקן שמגיע, וסיום התקפה נהדר מבחינתה של רעננה. מוחמד קליבט, האיש האחרון שכבש לשער של יריבה כלשהי לזכות רעננה בליגה, עושה זאת שוב, שמבקיע יותר משער אחד. 2 שערים העונה לקליבט. אתה אומר שהוא יכול להגיד באיזשהו שלב, תשמע, הייתי סגן מלך השערים של רעננה. זה הנתון שיוצא מהשער הזה. דניאל, אנחנו איתך. כן, אז באמת בדקות הראשונות של המשחק חיים סילבס ביקש מהשחקנים שלו להניע כדור לאט, בשקט, בזהירות. בדקות האחרונות שהוא ראה שככה כפר סבא קצת הוריד הילוך, הוא התחיל לבקש מהשחקנים שלו לצאת כמה שיותר קדימה, נהיה קצת יותר טירוף, ובאמת זה מה שבסופו של דבר הביא לרעננה את השער. הרבה מאוד שמחה הייתה כאן על הספסל. אז דווקא רעננה, במשחק באמת, אני לא רוצה לומר נרפה שלה, אבל משחק מאוד אנמי של שחקניה, פתאום בהתקפה אחת מצליחה להתעורר, לכבוש, ועכשיו חובת ההוכחה על כפר סבא. כן, כפר סבא, אמרנו, ניסתה להכתיב את קצב המשחק, ראינו בדקות הראשונות באמת לחץ טוב מאוד, נרגעו קצת עם הלחץ, רעננה חיפשה את השטח הזה, את השבריר השנייה של חוסר ריכוז, חוסר סגירה, וכפר סבא משלמת. יעקובוביץ'. חיבוטה מאבד והלחץ בכפר סבא עכשיו הוא לחץ מאוד מאוד רציני. בראון, עד ההפסקה כפר סבא צריכה להבקיע, אחרת למחצית השנייה היא תעלה עוד יותר לחוצה ממה שהייתה לפני המשחק, והיא הייתה מאוד לחוצה. פעם אחת בלבד כפר סבא הצליחה לעשות מהפך במשחק ליגה העונה, זה קרה מול קריית שמונה בסיום העונה הסדירה. הנה שוב השער. כן, אנחנו רואים איציק כהן לא יוצא, ומצד שני הכניסה הלחסונית הזאת, שאף שחקן של כפר סבא לא משגיח על הכניסה הזאת של קליבט. אמרנו, רוב תשומת הלב הולכת לכיוון המרים, אף שחקן לא מסתכן. חייבים להסתכן לשחקני הגנה לאחור, לראות אם יש איזו תנועה מסוכנת מאחוריהם. את זה אף שחקן של כפר סבא לא עשה. שבתאי. יעקובוביץ',
כמעט השאיר את אבוחצירא שם לבד. אבוחצירא עכשיו בלחץ על קדוש. הכדור הזה יש אל בנש, שיוציא קדימה את ליאור לוי. בשבוע שעבר השילוב הזה עבד לא רע באגף ימין, וכאן יש עבירה במחזור שם, לפני שבועיים כמובן. רן יצחק, סימוביץ'. הנה אליקים. עכשיו בראון ואיציק כהן. נעת הכדור של כפר סבא איטית מאוד, לא מפתיעה בכלל. יותר מדי כדרורים מיותרים עם הכדור כמו עכשיו. נותנת לרעננה את כל הזמן שבעולם לסגור. והנה צ'יבוטה. וכמעט שיבוטה, אבל שוב, רן יצחק, איילה, יעקובוביץ', ממש טיקי טקה תוצרת כפר סבא, וכאן זה גם נגמר. היה מהלך של ארבע מסירות רצופות. היה מהלך לא רע, כמובן המסירה האחרונה היא חשובה ביותר. רן יצחק, איזה הבדל בין רן יצחק של העונה שעברה לזה של העונה, בנש מנסה. יש כאן פגיעת ראש ששוב מחייבת את ברגר לעצור. כן, עכשיו כפר סבא מניעה את הכדור לא רע, אבל אמרנו לא מהיר מספיק. מחפש את השחקן הפנוי. אין לה את האיכות לסיים את המהלכים האלה, וחבל. שבע דקות וחצי להפסקה. הפועל רעננה עם השער ה-15 של העונה. חגיגה גדולה. יום רביעי, צ'לסי מול מנצ'סטר סיטי, שכנראה לא תצליח להשיג את צ'לסי, אבל אולי תוכל לעזור לטוטנהאם. בכל מקרה, תמיד משחק ענק. ברביעי. הסתיים המשחק בסכנין, סכנין מנצחת 1-0 את מכבי פתח תקווה. צפוף שם בין המקומות 4-6. אתה יודע מה? מכבי פתח תקווה לא בטוח במקום שלישי כבר. ברור שלא. מה? 5 נקודות מהמקום הרביעי, 6 מהמקום החמישי, לגמרי לא בטוח. היא גם לא מצליחה לייצר נקודות. היא במומנטום שלילי ביותר, לא מצליחה לייצר נקודות. הקבוצות כבר למדו את ההפתעה הזאת שקוראים לה מכבי פתח תקווה. ובשבוע הבא יש לה את באר שבע על הראש. שבתאי, 1-0 לרעננה. חבשי. בנש מתערב. הכדור של יעקובוביץ', שמסתובב לא טוב, והנה אבוחצירא. ובואו נראה כמה מהר רעננה מסוגלת לעשות משהו מדויק. חוגי רוצה את הכדור, חוגי מקבל, אין נבדל, וחוגי מבקיע! 2-0 רעננה! בדרך לעוד עונה בליגה הבכירה. זה קורה בדקה 40, ודור חוגי שבישל קודם, כובש עכשיו ומחזק מאוד את מעמדה של רעננה בפלייאוף התחתון, מרחיק מאוד את כפר סבא מהמצב שבו הייתה רוצה להיות, ובעיקר מרחיק את רעננה מכפר סבא ומהקו האדום. אמרנו שרעננה מסמן את מולכי הכדור, אז יעקובוביץ' בכדרור מיותר, מאבד, ואז כדרור, כדור מגיע לחוגי, כמובן אבוחצירא עם הכדרור הזה 30 מטרים חופשי, חוגי מגיע מהפינה, אבל בועט לפינה הגבוהה, לא משאיר שום סיכוי לקדוש, ועושה 2-0, מאוד מאוד קליל מבחינתה של רעננה. 2-0, אפשר לומר, מדהים במונחי רעננה. שני שערים במשחק אחד? 2-0, רעננה עשתה גם מול בני יהודה. סיבל, כרגע האוויר יצא לחוצה,
היא מאוד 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 בבעיה קשה, אבל אתה יודע, שער אחד פה, לא משנה אם זה יהיה לפני המחצית או בתחילת המחצית השנייה, אבל שער אחד יכול לשנות פה את הכל, ואני לא סותם פה גולל כרגע. והנה שוב רעננה, האם אנחנו בדרך לשער שלישי? זה עוד לא קרה עונה לרעננה, היא לא כבשה עונה שלושה שערים במשחק אחד, היא כבשה ארבע פעמים, כולל מה שראיתם כאן, ארבע פעמים היא כובשת פעמיים, ובכל הפעמים האלה היא גם מנצחת. 2-1 מול כפר סבא, היה אחד המשחקים האלה, כאן במחזור השביעי, 2-0 מול הפועל חיפה, 2-0 מול בני יהודה, וכאן זה קורה בפעם הרביעית. כשרעננה כובשת פעמיים, כאמור היא גם מנצחת, קבוצה שממעטת לספוג כשהיא כבר מובילה. ויהיה קשה מאוד לכפר סבא להשוות כאן ל-2-2. אבל אולי נראה גם את הנס ורעננה תכבוש שלוש פעמים. תקשיב, אם יהיה פה 3-2. 3-2, אז באמת, אני אחריך לכל מקום. חמישה משחקים כל משחק. איילה, הולך כל הדרך אל המרכז. קלי קלות עבור עידו לוי. שוב כפר סבא. 3 דקות להפסקה. הכדור של אליקים. צ'יבוטה. צ'יבוטה חייב להכניס את עצמו למשחק. הוא לא מורגש בכלל. רעננה מונעת ממנו את קבלת הכדור. רן יצחק. לא מצליח לייצר ביתה. רעננה תצא קדימה לעוד התקפה. רעננה מרגישה כל כך משוחררת. ויש לה פה מומנטום לכבוש עוד אחד. תשמע, רעננה משוחררת משום שהיא מקבלת את השטחים שאליהם היא ציפתה לקבל מכפר סבא. כפר סבא שוגה פעם אחר פעם, עכשיו בכלל בתוצאה של 2-0 כפר סבא מזניחה קצת יותר את ההגנה, יוצאת קדימה, ושחקנים הקדמיים, אמרנו, החלק הקדמי של רעננה הוא חלק מאוד מהיר שמחכה ומצפה לשטחים האלה, והוא קיבל אותם בשני השערים. שתי דקות לסיום המחצית הראשונה, נימני רוצה בחזרה, נימני מקבל, חוגי רוצה, וכל מה שרעננה רוצה קורה בדקות האלה. מה, נימני זהו, התחיל למשוך זמן? הנה המאבק, ובראון יוצא ממנו. בנימין, בבייב, תראו כמה ביטחון יש לקבוצה שמפקיעה פעמיים במחצית אחת, וזה מה שקורה לרעננה. דקה האחרונה. שם אליקים. והנה יעקובוביץ'. בוא, תן עצה לאלי כהן. מה אפשר לעשות? תראה, אלי כהן... זה לא מה צריך, זה מה אפשר. תראה, אלי כהן משחק כרגע במערך של 3 בלמים. הוא יכול לעבור למערך של 2 בלמים, לחזק או את הקישור או שחקן נוסף בהתקפה, כדי לנסות לחזור למשחק. בוא נראה את שיבוטה. אוווה, דריכה. של צ'יבוטה על הרגל של בן בנימין. בלי תגובה. בלי תגובה של ברגר. היה חייב להגיע כאן כרטיס בצבע אחד. אדום. דריכה על הרגל זה כרטיס אדום. השאלה כמה מכוון זה היה לדעתו של ברגר. עוד מעט אנחנו נבחן את זה שוב. בכל מקרה, ברגר מתעלם מהעניין הזה. אולי לא ראה. סימוביץ' מנסה להגיע ולא מצליח. ועכשיו ליאור לוי.
תראה, ליאור לוי עכשיו חטף את הכדור, לא הייתה שום תנועה לכיוון שלו כדי לבוא לתת לו אופציית מסירה. רננה חייבת לייצר אופציית מסירה, ואת זה היא לא עושה. כפר סבא בהזדמנות האחרונה. צ'יבוטה. אולי בכל זאת כפר סבא תרד עם שער אחד. בנש. השניות האחרונות של המחצית הראשונה. ארבעה ממתינים לכדור, וזה מורחק. נימני בביתה, שבתאי. זה עדיין לא נגמר. הזדמנות אחרונה, סימוביץ' בחוץ. זהו. טוב, קיבלנו רבע שעה טובה בסיום המחצית הזו. כן, רעננה הצליחה להבקיע שני שערים במחצית. מדקה 30 אמרנו שאז היא מתחילה. גופים של אלי כהן. אנדרדה ואלבז יהיו השחקנים שייכנסו. כן, אנדרדה הברזילאי, שחקן אגף מאוד מאוד מהיר. נראה גם אילו שחקנים יצאו מן הסתם. רן יצחק יצא. ולפי המיקום של... וסמי אליקים. ואליקים, כן. אז ליאור לוי יעבור לאגף שמאל כמובן. זה אומר שבאגף ימין ישחק בנש, רביעת שחקני הגנה, ואז אנדרדה ילך לאגף שמאל, צ'יבוטה לאגף ימין, ונראה מה איך זה יעזור מבחינתה של הפועל כפר סבא להבקיע שער. אלבז, מלך השערים של כפר סבא במשחק מול אשדוד, לא קיבל קרדיט, נשאר על הספסל לכל אורך המשחק, ועכשיו הוא נכנס לשחק למחצית אחת יחד עם אנדרדה. אנדרדה הוא שחקן שמשחק בדרך כלל על הקו, עוד מעט נראה אם אכן כך יהיה גם הפעם. אלבז ישחק במרכז. כן, אנדרדה אוהב לשחק עם רגל ימין באגף שמאל, אומר שכל הכניסות שלו הוא כמעט לכיוון המרכז, אבל משחקן מהיר מאוד, פעלולן, יכול להעביר את הכדור מימין לשמאל, משמאל לימין, הטיות גוף נהדרות. טוב, עכשיו ארבעה שחקנים מאוד התקפיים, גם איילה, גם צ'יבוטה, אנדרדה ואלבז. אז בואו נראה איך זה יעבוד. יוצאים לדרך, מחצית שנייה. כפר סבא תתקוף את השער שמימין, השער שאליו הכפר העננה וגם כבשה פעמיים במחצית הקודמת. המוחצר נפגע כבר במהלך הראשון של המחצית הזו. ברגר מזיק עזרה, ואנחנו נזיק אתכם כדי לבחור שחקן מצטיין. כנסו לאינסטגרם של ספורט אחת, מכרו, אולי תזכו בפרס. טורנדו טופ, עם שבע שנות אחריות מלאה. טורנדו טופ, מזגן איכותי לחיים. איזה חילוף אלגנטי לבית! חגיגת מחירים לפסח על קולקציית 2017. מחסני טורה. ביין ואלכוהול, ברור שזה בנה. שינוי נוסף, כמובן, איילה עוזב את האגף, נכנס יותר לאמצע, למרכז הקישור. חוגי מול לוי. בראון הולך לאחור, עכשיו רן קדוש, רן קדוש. איציק כהן. לוי. לוי יודע לעשות את הפריצות כשזה מימין, משמאל זה יהיה מאתגר עבורו.
כן, אבל שים לב, שחקני רעננה חכים מאחור, רוצים להרוויח עוד שטחים, חכים לאיבוד הכדור דווקא במרכז של כפר סבא. ראינו כפר סבא שילמה על זה מחיר יקר. אלה רוצה את הכדור, בנש בצד ימין עוצר, לא מצליח לעצור, וגם ההתקפה הזו מסתיימת. אבל זה היה כדור טוב, זה הייתה הנעת כדור טובה, רואים שבצד שמאל סגור, כדור אורך לצד שני, בנש היה משתלט, יכל לעשות משהו יותר טוב. בנש בכלל בצד ימין הוא שחקן הרבה יותר אפקטיבי מאשר שחקן בלם. בנש ראשון עם הראש, צ'יבוטה. והנה אנדרדה. וליאור לוי. עכשיו בראון. כדור של איציק כהן. סימוביץ'. שולח את הכדור הזה שמאלה. הנה ליאור לוי. בראון. סימוביץ'. שוב סער בראון. הספסל של רעננה, אנחנו רואים את אלעד גבאי שם, גם עמית כהן, סניר שוקר, יובל טיטלמן, עומר כהן ועמיד מחג'נה. יש חיסורים ממש בדקות אלה, מדווחים לנו ששוקרני כבר על הכתפיים אחרי החופה, צוהל, לא בגלל שהוא מתחתן, בגלל שהוא שמע שרעננה הפקיע שני גולים. שיהיה במזל. איציק כהן, תגיד, איך קובעים חתונה ליום של משחק כל כך קריטי? מי ידע בכלל שזה יהיה כל כך קריטי? האמת שהשאלה שבאמת צריכה להישאל זה איך קובעים משחק קריטי ליום של חתונת שוקרני. אבל התחקיר אחר כך, ובינתיים בתוך הרחבה ממתינים שלושה. כדור קרן. כל איבוד כדור של כפר סבא יהיו שטחים לרעננה, ורעננה תנסה רק בדרך הזאת לנסות ולהפקיע. כמובן מצבים נייחים הם גם יכולים. רעננה פשוט נהנית מזה שכפר סבא משחקת לרגליים שלה. כדור הקרן יעלה, רעננה רוצה את השלישי, יש לה חמישה נציגים בתוך הרחבה ויש לה את חוגי, ואיכשהו צ'יבוטה מרחיק, ו... אלבז ניסה לצאת קדימה. עוד קרן. זה מרחף, זה מרחף. השלוש. כדור שהולך אל לוי. הרבה שחקנים עכשיו בהתקפה של רעננה, אבל הכדור הזה הולך לאיבוד, וכפר סבא יכולה להירגע מעט. שוקרני שולח לנו תמונה ממש רגע לפני החופה שהוא רגוע, הוא שמע על ה-2-0 ואז החליט לשלוח את התמונה. סחטן על הפפיון.
סבא לא מרוכזת בכלל. אתה יודע, אתה מצפה מהם לצאת כמו מילה של תותח במחצית אחרי השטיפה שקיבלו מאלי כהן, אבל הם לא עושים את זה, לא מדויקים בכלל. חייבים לשחק פשוט, יש עוד הרבה זמן, צריכים להניע את הכדור מרגל לרגל, לקבל את הביטחון. ירדן כהן, כדור החוצה לא מדויק, אבל עכשיו שבתאי מסית את זה. היה נבדל. אבו חצרה. חלו בעניב דגל. הנה כפר סבא בהתקפה, אנדרדה, ליאור לוי, תנועה טובה של טל איילה, ועכשיו אולי תגיע ביתה, היא מגיעה, והיא חלשה. סוף סוף מהלך של צירוף מסירות, כן, אבל כפר סבא עושה מהלך לא רע, כלומר הביתה של יעקובוביץ' הייתה ממרחק גדול, לא טובה מספיק, לא חזקה מספיק, היה מדרים את הראש, יכל אפילו להניע כדור ימינה. טוב, אתם יודעים מה? בואו תבחרו עוד פעם שחקן מצטיין, כנסו לאינסטגרם של ספורט אחת, בחרו, אולי תזכו בפרס. פיאט 500X, הקרוס אובר שישמח את המשפחה שלכם. פיאט makes you smile. סמסונג גיר S3, אף אחד לא צריך לדעת שהוא חכם. איזה חילוף אלגנטי לבית! חגיגת מחירים לפסח על קולקציית 2017. מחסני תאורה. מתאושש. לא, כשאתה תופס את השריר האחורי ככה זה או קיבוץ של שריר או מתיחה של שריר. בשבת, בני יהודה מול הפועל כפר סבא, וכפר סבא רוצה בכל זאת לגרור קבוצה אחרת אל אזור המסוכן, זו בני יהודה. זה יקרה בשש, בשידור חי. כדור ארוך, איציק כהן ראשון עם הראש, עכשיו אנדרדה, בראון, איציק כהן מרחיק את זה לכיוון של אנדרדה, ועכשיו שבתאי, אל הרחבה נכנסים ארבעה, לא פחות מארבעה שחקנים של רעננה. תראו את הלהטוטים האלה, זה נימני, כן? הנה הכדור הולך אל המרכז. תשמע, אם נימני עושה כאלה דברים, אז כנראה שמרעננה באמת יש ביטחון. לוי, בבייב, שולח את הכדור, וקדוש לוקח. איילה. הנה סימוביץ', ועכשיו איציק כהן. 10 דקות במחצית הזו. סימוביץ'. איילה, הבאת את הכדור הזה. רעננה עומדת בשמירה מעורבת, חלק מהשחקנים שומרים שטח, שלישייה קרובה, ראשונה, אחר כן שחקנים לוקחים אחד-אחד. איילה, עם כדור חד. לא עובר, ליאור לוי. הנה, מתפרצת. שבתאי, שולח את הכדור מצוין, והנה רעננה לא מצליחה לצאת קדימה, ברגר עושה נכון, אין כאן עבירה.
ועכשיו יש עבירה. הכדור החופשי, כדור אל סימוביץ', קורסבא נראית חסרת אונים. תשמע, באשדוד, בשבוע שעבר, היו לה מהלכים עם הזדמנויות, אבל הנה כאן, אחרי שהיא סופגת שני שערים, קשה לה להגיע למצב. תשמע, נגד אשדוד הם שיחקו שונה לגמרי מהיום. נגד אשדוד, אשדוד יזמה וכפר סבא גנבה את המצבים, הגיעה למתפרצות. פה מלכתחילה ידעת שרעננה תבוא תסגור את המשחק, ואז שכפר סבא מנסה ליזום, היא זו שנחשפת. ליאור לוי, אל השער, לא אל השער, בואו נראה מה הוא עושה. הכדור הזה הולך אל בנש, אולי בנש אל השער. בנש בועט את זה! סוף סוף! הייתה למסגרת, אפילו הייתה חזקה, הכל יחסי, אבל בנש מאיים. ינקו לוקח. כן, יש פה ביתה שלא כל כך מתלבשת. כן, אבל היא הייתה מסוכנת כי היא פגעה שם בשני שחקנים, ואם זה היה פוגע בזווית אחרת, אז גם אולי היינו רואים שער, אבל זה רק אם. הביתה הזאת הייתה הולכת גבוה יותר למסגרת, היה סיכוי גדול יותר לכדור להיכנס. יעקובוביץ' עושה את התנועה, גם אלבז. רעננה שוב עם הכדור. יעקובוביץ' מצליח לחטוף את זה. עכשיו איילה, יחד עם ליאור לוי. אנדרדה. הנה איילה, צ'יבוטה. משתלט, צריך להעביר את הכדור לאלבז. אלבז לא מגיע ראשון. זה עדיין לא נגמר, יעקובוביץ'. כפר סבא ממשיכה בלחץ. אולי תגיע עכשיו ביתה. יעקובוביץ', סימוביץ'. בנש, בנש עם כדור אל המרכז. ויעקובוביץ' לא מצליח. אבו חצרה כבר בנבדל. חוגי עם הכדור. עדיין דור חוגי. ודור חוגי כבר מאבד. חוגי עשה טעות, קליבת דחיקה בצד השני. אם חוגי היה מרים את הראש, היה נותן לו כדור לקליבת, כדור טוב. יכול למצוא את קליבת לבד לבד, אבל חוגי היה עם הראש באדמה. בנש לא מצליח להגיע. עם הכדור ירדן כהן, בנש חוטף את זה. צ'יבוטה. תשמע, צ'יבוטה מקבל קרדיט בלתי נגמר מאלי כהן. צריך לזכור, השחקן הזה קבע שעונה 4 פעמים והוא רץ באמת בלי הפסקה, אבל אתה יודע, ביחס לתפוקה הזו ולמה שהוא מראה לנו כאן, אולי הקרדיט הזה קצת מוגזם. תראה, צ'יבוטה אחרי ההרחקה לשלושה משחקים שהוא קיבל, כנראה שיצא מהתקופה הטובה שלו, קשה לו לחזור בתקופה כזאת, אבל הוא שחקן שיכול להכריע משחק במהלך אחד, הוא בלתי צפוי במשחק שלו, בתנועה שלו. היום הוא מחכה לקבל כדורים לרגל, וזה לא טוב מבחינתו, הוא חייב לקבל כדורים לשטח, לעשות תנועות אלכסוניות, כמו שהיילה ראינו בתחילת המשחק. אם הוא יעשה את זה, תאמין לי שהוא יקבל שטחים הרבה יותר טובים, הזדמנויות יותר טובות, כי יש לו את המהירות ויש לו את היכולת. הורחק הזכור מול רעננה במשחק הקודם בין השתיים לפני 8 מחזורים, והנה בנש, הכדור הזה יהיה של כפר סבא. בנש משחק מהר עם איילה, שוב בנש, הכדור של סימוביץ', סימוביץ' חותך טוב אל המרכז, יופי של הגבהה, וזה נגמר עם כדור של ינקו. הנה, רק דיברת. כן, זה השחקן. אתה יודע מה הבעיה הכי גדולה שלו? שהוא למד גם עברית. פה קבור הכלב. ברגע שהוא פולט איזה מילה, וזו כנראה הייתה הסיבה לשליפה,
כנראה אמר משהו לא במקום. מוחא כפיים, תשמע, הוא יכול לקבל אדום. נכון. אבל מה אמרתי לך? מה אמרתי? זה המפענחים יבדקו בשבוע הבא. זה פוענח. אולי על חשבוני אפשר, אתה יודע. התקזזות. לא, לא, אתה, סיכמנו. אני מתחיל. חתמתי על... הכל בסדר, שבוע הבא אתה בפנים. סבא שוב קדימה, 27 דקות וחצי, בראון מסתבך, הוא מצליח בכל זאת לשחרר כדור לבנש. תראו את הריצה המצוינת הזו של איילה, איילה מחפש במרכז את אלבז. סימוביץ', יעקובוביץ', פעולה טובה של אנדרנדה! ינקו, שוב במקום. כן, אנדרנדה עשה פעולה טובה. בכלל, התקפה לא רעה של כפר סבא. הכדור מצד ימין עובר דרך המרכז ולצד שמאל. אנדרנדה, באחד על אחד שלו, אמרנו, יש לו טכניקה טובה מאוד, הוא זריז מאוד. הכדור היה הולך יותר חזק ולפינה הרחוקה זה היה יותר טוב. אבל הלחץ הזה של כפר סבא מטה, ראינו במחצית הראשונה את השליטה שלה. ב-20 הדקות הראשונות, ואתם זוכרים מה התוצאה. בנש. הכדור של חוגי. והנה בראון. תראה כמה בנש פנוי, כל פעם הוא פנוי, יש לו המון שטחים. צריך לקבל את הכדור, לא לרגל, אלא לשטח. סימוביץ'. זה הולך אל בראון. יעקובוביץ' רוצה את הכדור. סימוביץ', אולי יקבל בחזרה? לא, יעקובוביץ' הולך ימינה. איילה. לא מצליח לעבור. והנה יציאה קדימה. ירדן קול במשחק נהדר, הגנתית כמובן, מרוכז בהגנה, חזר מפציעה. בנש עם כדור אל צ'יבוטה, גם ההתקפה הזו מסתיימת. 25 דקות נותרו לסיום המשחק הזה. שוב בנש. אלבז לא נגע בכדור נדמה לי, אתה יודע? תשמע, עם כדורים כאלה שהוא מקבל, הוא בחיים לא יכול לגוע בכדור. אלה כדורים לא נוחים ולא טובים. אלבז הוא שחקן של רחבה, שחקן שיכול להכריע בנגיעה. אבל כשהוא מקבל את הכדורים עם הגב לשער, אין כמעט סיכוי לעשות. עומדים מולו בלמים מאוד מאוד גבוהים, מאוד קשוחים, שקשה לו מאוד. גם חבשי מצד אחד, וגם לוי מצד שני, הם שחקנים מאוד פיזיים, מאוד חזקים ומאוד מהירים. ובינתיים אין נבדל. ובינתיים השלישי בדרך. לא. טוב, ראינו מה שיקרה בשבת בסמי עופר, הפועל חיפה, תפגוש את הפועל תל אביב. מאוד קרב, מאוד חשוב, בעיקר ל... כפר סבא שתחזיק אצבעות להפועל חיפה. כפר סבא לפני שהיא מחזיקה אצבעות לקבוצות אחרות צריכה לעשות את העבודה בעצמה. המשחק הבא של כפר סבא יהיה מול בני יהודה, ראיתם קודם לכן, אחר כך הפועל תל אביב תארח אותה. איזה משחק זה יהיה, בעוד שבועיים. כפר סבא תארח את אשקלון מחזור אחר כך. בתחילת מאי היא טיסה לקריית שמונה, המקום היחיד בו ניצחה ב-18 המשחקים האחרונים. היא תסיים את העונה כאן בבית מול הפועל חיפה. ועכשיו בראון מציל את כפר סבא שוב. כפר סבא היו במצב של 3 שחקני הגנה מול 5 שחקני התקפה של רעננה, אבל רעננה עשתה את הפעולה הזאת לאט מדי, לא מרוכזים. כל כך הרבה הזדמנויות בקטעים האלה, הם יכולים להפקיע שער נוסף ולסגור את הסיפור. כל עוד הם לא שמים את השלישי, כל שער של כפר סבא יכול להיות פה צ'יבוטה, נתן שם מרפק, מקבל עכשיו את הכדור בחזרה, צ'יבוטה! פוגש את ארק ינקו. והמהלך הזה מתחיל עם מרפק שנותן צ'יבוטה לירדן כהן.
אבל ברגר ראה את זה מקרוב ומחליט שזו לא עבירה. כדאי לראות את זה שוב. אנחנו מזכירים לכם שלצ'יבוטה יש כרטיס צהוב. כן, פה צ'יבוטה תופס מיקום. אין שם שום דבר. אין שום דבר. פשוט... החלטה נכונה. כן, מקבל כדור נהדר. אין פה נבדל כמובן. צ'יבוטה עם החיצון היה חייב לתת מהר את הכדור הזה ברגע שהוא... משתאה עם הביתה, הוא סוגר, השוער סוגר כמובן את זווית הביתה. הצירה הזאת הייתה מיותרת. חילוף אחד נשאר לאיש הזה, אלי כהן. יש לו את קצ'ובה, את פדידה. וזה האיש שהחמיץ עכשיו בגדול. הנה הנתונים שלו מול הנתונים של קליבאט. כן, קליבאט עושה יותר תנועה, רץ יותר. מהירות שלו, של קליבאט, הרבה יותר מזו של צ'יבוטה, לפחות במהלכים במשחק הזה. סימוביץ'. יובל שבתאי פשוט לא נותן לאף שחקן לעבור אותו. אם הוא עובר אותו, הוא נותן לו עבירה אלגנטית, כמו שאומרים, כזו שלא מצריכה את הכרטיס צהוב, אבל הוא עוצר את ההתקפה. של הנעת כדור, סימוביץ'. עכשיו צ'יבוטה. ליאור לוי. עם רגל ימין החזקה שלו. עכשיו הכדור של סימוביץ'. בנש רוצה את זה. סימוביץ' חוזר אל יעקובוביץ'. הלחץ של כפר סבא. האם זה יניב משהו? הנה בא אלבז, צ'יבוטה, בנש, ובנש משאיר את זה לסימוביץ', סימוביץ', נתקל שם. יש פה עבירה, צריכה להיות עבירה הפוכה. עבירה הפוכה, יש פה שחקן שמחזיק את הכדור ברגליים שלו, אמורה להיות עבירה הפוכה. ברגר רוצה את הכדור, ובבייב, על הדשא. ואנחנו נראה את זה שוב, מה שברגר לא יכול לעשות. שים לב, הכדור כרגע מגיע בין רגליו של שחקן של רעננה. נכון, כרגע יש עבירה. כרגע יש עבירה. יש גם ברך לפנים של בבייב, אבל בבייב קודם לכן, עם הרגליים, מונע את המשך המהלך של סימוביץ', הנה כאן. נכון, עבירה. לא, סימוביץ' גם בכלל לא ניסה פה לתת ברך לכיוון לפניו. לא, גם אין צהוב. זו עבירה שבבייב, זו טעות של, של השופט ברגר שהיה צריך לשרוק קודם לכן לכדור של כפר סבא. עשרים דקות נותרו. יעקובוביץ'. עכשיו אנדרדה. כדור מצוין, אל בנש. לבנש יש ארבע אופציות, והוא מקפיץ את הכדור. ושוב, צ'יבוטה לא מספיק גבוה מול עידו לוי. אבל הרמות האלה של בנש הן רכות מדי. הכדורים חייבים להיות חזקים, והרמה חייבת להיות חזקה ומסוחררת. לא כזו שבקלות אפשר להרחיק אותה. שוב, צ'יבוטה ואיילה. צ'יבוטה ממתין לכדור. עכשיו בנש. בנש מאוד מעורב, בנש אבל חופשי, לא מדויק. בנש חופשי לגמרי, בנש יכול לצאת הרבה יותר ולתמוך הרבה יותר. משהו בערמות שלו, משהו בשפת הגוף שלו, כאילו נראה עייף. חייב להיות יותר עוצמתי, הערמות שלו חזקות יותר. שים לב, קליבת לבד מול לוי. הנה בא הכדור, אלבז נוגח את זה! וזה יהיה כדור של ינקו. סער, מה קורה?
כן, אלי כהן מנסה להעיר את השחקנים שלו, רואה שברונו אנדרדה קצת חם, מבקש את הכדור כל הזמן, מבקש ממנו תגביע את הכדורים בחדות, תנסו גם להעביר את הכדורים לטל בנס שבאגף השני, הוא שולח גם את אומרגי וגם את עומר פדידה להתחמם, אחד מהם יהיה החילוף השלישי. שמונה עשרה דקות נותרו, יש לנו פעמיים החודש ביירן מול דורטמונד, זה יקרה בשבת בליגה, אחר כך בסוף החודש בגביע. הקלאסיקר. אלי כהן, אם הוא רוצה לאמר על כל הקופה, הוא יכול לוותר על ליאור לוי כמגן שמאלי, להוריד את בנש חזרה לעמדת הבלם, לשים עוד שחקן התקפה. טל בנש. רק 10 נקודות ביתיות השיגה העונה הפועל כפר סבא. זה הכי מעט, הכי מעט בליגה. שוב בנש. הולך את הכדור הזה לצ'יבוטה. בראון עם אליאור לוי לא מצליח לעשות את העבודה והכדור הזה נשלח עכשיו לאבו חצרה. אבו חצרה ינסה להגיע לפני איציק כהן, אבל איציק כהן עושה את שלו. אלבז עוצר? לא. אנדרדה עם הכדור. סימוביץ'. סתיו שחם. מאחורי הסורגים. נראה די מוטרד. ולא בגלל הסורגים. שמרחיק לו טוב. הנה יעקובוביץ'. רעננה סוגרת היטב. אנדרדה. עכשיו בראון. פדרר שוב זוכה. שוב מנצח את נדאל. וזוכה בטורניר מיאמי. ענק. איזה קאמבק. ענק. הבן אדם הזה ענק פשוט. סימוביץ' עם הכדור. עכשיו איציק כהן. יעקובוביץ'. עוד מעט גבאי. יש כאן עבירה, 14 דקות נותרו עבור הפועל רעננה. הניצחון המתקרב הזה שם אותה על 31 נקודות. עדיין לא מבטיח לה את ההישארות, אבל מרחיק אותה 9 נקודות מהקו האדום. שנשארו, כשישארו עוד 15 נקודות בקופה, זה כמעט. רעננה היא מנצחת היום כמעט באופן מוחלט, נשארת בליגה. חוגי יוצא, גבאי נכנס, הכיוון ברור. גבאי בדרך כלל מגן ימני, שאלה אם... עצם כניסתו תוריד את נימני לעמדה יותר... לא, גבאי כרגע הולך לאגף ימין, אפילו לא כמגן, אלא כשחקן כנף.
הפועל אשקלון תהיה היריבה הבאה של רעננה. בעוד שבוע בדיוק. קריית שמונה תערך אותה בעוד שבועיים. רעננה תערך את הפועל חיפה. תיסה לאשדוד ותסיים בבית מול הפועל תל אביב. אלה המשחקים שנותרו לסילבס. וסני אומורגי נכנס במקום סימוביץ' עכשיו. זה הרכב הרפתקני מאוד של כפר סבא. אלי כהן מאמר. ובאמת, למה לא? אין לו מה להפסיד. אומורגי במשחק הקודם עם מחמצת ענק מול ג'רפי של אשדוד. שבתאי הולך לאבו חצרה, תראו את קליברט עושה את התנועה. והכדור הזה הולך אל בבייב. הנה שבתאי, אל השאר! והכדור הזה בידיים של קדוש. שתים עשרה דקות נותרו. ועכשיו אלי אלבז. אלבז יחפש שחקן חופשי בתוך הרחבה. והוא כמעט מבקיע! לא התכוון, כמעט יצא לו. הרמה לא טובה, כמעט נכנסה. אלבז שם את הגוף, השתלט על הכדור, זז טיפה הצידה. באגף, ניסה להרים, הכדור הזה לא היה מסובב, היה צריך להיות מסובב כלפי חוץ. זאת הביתה של יובל שבתאי, ביתה חזקה מאוד. למזלה של כפר סבא בקדוש, כדור הולך למרכז השער. והנה רעננה, בדרך לעוד אחד, בדרך לעוד אחד, לא! קליבת, כמעט עם צמד במשחק הזה, ורעננה, חזון השלישייה של חיים סילבס, לא מתגשם, בינתיים. בבייב, האם כפר סבא מרימה ידיים? אבו חצרה. מצליח להעביר את הכדור. זה גבאי. פריצה נהדרת של אבו חצרה, קליבה, אתה יודע מה, אולי באיזה חצי רגל בנבדל, אבל קדוש בעצירה נהדרת. גבאי, בנימין כמובן, עכשיו אבו חצרה. קליבת פנוי בצד שמאל. אבוחצירא רוצה מסירה מעניינת, ובינתיים כפר סבא כבר מאורגנת. אבוחצירא איבד כדור. והיציאה קדימה של איילה. כפר סבא עם עוד הזדמנות שאין נבלמת אצל בן בנימין. מה עושה אבוחצירא? מה עושה אבוחצירא? והכדור הזה היה מעניין. רק היה. ניסיון מעניין, אבל הכדור היה קצת רך מדי, לא היה חזק מדי. כפר סבא עם עוד 9 דקות, היא תנסה לעשות את הבלתי יאמן ולכבוש כאן שער, אבל דווקא רעננה קרובה לשלישי. בנש. טוב, כפר סבא... כפר סבא נואשת. כפר סבא נואשת. מה שהיא עושה, המהלכים האלה הם מהלכים של ייאוש. אין פה חוכמה, אין פה שכל, אין פה הנעת כדור מסודרת. כדורים האלה צריכים להיות נוחים למקבלים, לא כדורים שהם צריכים להתעופף בשביל להשתלט עליהם, בטח ובטח מול שחקן הגנה. היילה.
אתה הולך פה על שער שלישי של רעננה? יכול להיות, כן. בוא נראה, אולי עכשיו, קליבת. מקבל, ולא מבקיע. אתה רואה כמה המהלכים, הכל הפך להיות חדיר מאוד מבחינתה של כפר סבא. דאבל פשוט. אין פה נבדל בכלל. תראה אפילו הכדורים הפשוטים, תראה פס פשוט עכשיו. כמה שהמשחק ביום שבת מול בני יהודה הופך להיות קריטי, כמה שכפר סבא חייבת את הנקודות, הפועל תל אביב נוסעת ופוגשת את הפועל חיפה, ובכושר של הפועל תל אביב היא מסוגלת לנצח גם שם, ואחר כך יש לה מפגש בית מול כפר סבא. בקיצור, בני יהודה בשבוע הבא, איזה משחק. ראה, בני יהודה אחרי הפסד שלה, אתה יודע, היא עוד עדיין לא הבטיחה את ההישארות שלה, ואם היא מפסידה בעוד משחק אחד, זה יכול להיות מאוד מאוד משמעותי. מצד שני, לשחק מול הפועל חיפה שכמעט בוודאות הבטיחה את ההישארות שלה, זה יהיה קצת יותר קל. ארבעה של רעננה ברחבה. הכדור עולה אל חבשי. קליבת. בבייב בחוץ. שוקר ייכנס. וקליבת יצא, ועכשיו רק אבו חצר נשאר כחלוץ, ועוד חמישה קשרים שאף אחד מהם הוא לא ממש שחקן התקפי. המטרה ברורה. גם לשחקנים היא ברורה. טוב, מוחמד קליבת עם משחק טוב. כן, מוחמד קליבת משחק טוב מאוד מבחינתו, עשה המון המון תנועה ללא כדור, אלכסונים, הכין מצבים, כבש בעצמו כמובן עם שער נהדר. חייב לייצר יותר המשכיות לכושר שלו. אז גם חוגי, גם קליבת, כבשו כל אחד את השער השני. העונה הזו, האם גם אבו חצרה ייכנס לרשימה הזו? דניאל, מה העניינים? חיים סילבס מאוד רוצה לראות האמת את הגול השלישי, למרות החילופים היותר הגנתיים שלו. הוא מדבר לשימון אבו חצרה, כל הזמן הם מדרבן אותו, הוא אומר לו עכשיו אני רוצה לראות את הניסיון שלך בא לידי ביטוי, אני רוצה לראות את השער השלישי. בוא נראה את הניסיון של אבו חצרה עם הכדור הזה של שוקר. אבו חצרה חיכה. יש כאן קרן. חמש דקות. קרן חמישית לרעננה. שוקר. עכשיו אנדרדה. אנדרדה לאחור אל בנש. והנה איילה. והנה יעקובוביץ'. הפועל כפר סבא עם 22 נקודות. אשקלון עם 21. הפועל תל אביב עם 23. הקרב המשולש הזה ימשיך, חלוף על פני הפועל תל אביב, לעלות מעל הקו האדום. היא יכולה גם לעשות טקו ועדיין להישאר אחרונה, או להפסיד ולהישאר אחרונה. אבל מה שבטוח, משולש הזה ימשיך. או שיסחוף איתו עוד איזה קבוצה אחת. כן, בני יהודה, הפועל תל אביב כבר סחפה. כן. ובשבוע הבא, כפר סבא מול בני יהודה. ובני יהודה יכולה להמשיך לשקוע או לצאת מזה סופית. בוא נראה אם גם אשדוד תיגרר מחר למאבק הזה. רעננה יצא ממנו כמעט סופית, הפועל חיפה יצא ממנו כמעט סופית.
וכאן כפר סבא עם ניסיונות נואשים, אחרונים, כדי להבקיע שער. לפחות אחד, כמו שקרה כבר העונה בלויטה, עם 2-1 של רעננה כאן. רק תחשוב על זה, שהפועל רעננה, עם 31 נקודות, השיגה 9 מול כפר סבא. כמה טוב, טוב שיש כפר סבא עבור רעננה. זו התחתית, הלוהטת. כן, גם כפר סבא וגם אשקלון עם יחס שערים לא טוב, שיכול להשפיע בסופו של דבר. הפועל תל אביב, יחס השערים שלה הוא ממש כמו נקודה, כמו שקורה בצמרת, נכון, להפועל נכון. באר שבע מול מכבי תל אביב. יחס שערים של מינוס 5 בלבד, מינוס 5. אנדרנה, בנש. שתי דקות נותרו. עוד כדור רוחב. עוד מסירה מיותרת או חסרה תכלס. אין תכלית במשחק של הפועל כפר סבא, ואולי תהיה תכלית עם יובל שבתאי. לא, הוא מעביר את הכדור לא טוב, ועכשיו איילה אנדרדה. פעולות כאלה כבר ראינו, אולי אנדרדה יראה לנו משהו אחר, מקורי, מרענן. לא, שמעון אבוחצירא. ברגר בא ומתקל. לא, ברגר רצה להשתתף בהנעת הכדור. לא יצא לו. טוב, בסך הכל ברגר צלח את המשחק הזה. כן. עוד דקה ל-90. אנדרדה. קובוביץ'. אז מה למדנו היום על הפועל כפר סבא? שהיא יודעת להניע כדור לרוחב, מימין לשמאל, מצוין.